עם בעיות מנטליות לבעיות פיזיות. נכון? זה העיקר השאלה. כאילו, האם יש הפרדה והאם אני עושה הפרדה וכו' וכו', נכון? אז קודם כל, כעיקרון, כקו מנחה, תמיד, כאילו, כטיפ כזה, אם את צריכה, אם יש לך כמה אפשרויות של, שאחת מהם זה מפרידה בין דברים, השנייה לא מפרידה, שימי נקודת הנחה שאין הבדל. אבל סתם כעיקרון, נגיד שאת אומרת, אני אעשה ככה או ככה, אם את רוצה, כאילו, טיפ, תמיד תאמרי שזה לא משנה. שמצד האמת יש שורש אחד, תמיד יש תמיד מכנה משותף רחב יותר לכל הדברים. זאת אומרת, בואי נגיד לדוגמה שכאב פיזי זה בעיה מסוג אחד, וכאב מנטלי זה מסוג אחר. בסופו של דבר, אם אנחנו ניכנס פנימה, אנחנו נגיע לתוך נקודה אחת. עכשיו, זה השלום שלום. עכשיו, זה קודם כל. לכן, כעיקרון, כשיש לך התלבטות אם לעשות הפרדה בין שני דברים או לא, שימי נקודת הנחה שאין הבדל. עכשיו, השאלה היא זה איך אין הבדל. ברמה הפרקטית, אני בעצם לקחתי את הסבל הפיזי והפכתי אותו בעצם לסבל נפשי. כאילו, אבל איך זה יכול להיות? אבל זה כואב לך פיזית. למה אתה מגדיר את זה כ... רבי נחמן אמר בספר שלו, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. כאילו, הוא אומר לך, זה בבלנס עם כמה שכל חסר לך. הוא אומר, וכשנשלם הדעת, נשלם כל החסרונות. אם היה לך דעת, אם היית מבין, יודע, לא אמונה, אם היית יודע, מה יודע, זה שאלה אחרת, אם היית יודע, לא היה לך שום חיסרון. והוא אומר, אפילו בנים ופרנסה ובריאות הגוף, זה הכל מחמת חסרון הדעת. זאת אומרת, רבי נחמן, נגיד, היה רואה, נגיד, בנם חולה סרטן, אמרו לה, אני כואב, אני סובל, רבי נחמן אמרו לו, תקשיב, אין לך בעיה פיזית, יש לך בעיה בנפש. מה הרעיון? ורבי נחמן עצמו גם כן סבל מספיק, ובכל זאת הוא נאחז בעניין הזה. עכשיו, הנושא הוא פשוט. אם אני אקח, נגיד, תקיר ואני ארביץ לו, לא מפריע לו. לפחות אנחנו תופסים את זה שזה לא מפריע לו, נכון? אז מה לכאורה ההבדל? וזה גם כואב לו. עכשיו, מה ההבדל בינו לבין בן אדם? מה? מערכת העצבים? זה לא הבדל אמיתי, כן? בתכלס אנחנו והשולחן עשויים אותו אטומים. מערכת העצבים שלנו והקיר עשויים אותו דבר, אוקיי? הנושא הוא פשוט. המכנה המשותף, מה שאת אמרת קודם, האדם רוצה ליצור הנאה ולהתרחק מכאב. תרחק מסבל נגיד, בסדר? המכנה המשותף של שני הדברים האלה, כפי שאמרנו, לשאול למה. למה אני רוצה הנאה? למה אני רוצה להתרחק מכאב? נלך למכנה המשותף של הלמה, נמצא בסוף שיש כוח אחד שהוא מניע את שני הלמה. הלמה בפשיטות זה כי אתה רוצה למלא את רצונך. זהו. בסוף, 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 כי ככה אני רוצה. אני לא רוצה כאב, אני רוצה הנאה, ולכן אני רוצה הנאה, לכן אני רוצה כאב. זאת אומרת, שלמה אני באמת רוצה הנאה? כדי למלא את רצוני, לא בשביל ההנאה. כי אני רוצה להרגיש שבע רצון מהנאה. אתן לך דוגמה, נגיד בן אדם בדיכאון, אומרים לו בוא תהנה. הוא אומר, לא בא לי ליהנות. למה? כי הוא אומר, אני לא רוצה הנאה. זאת אומרת, זה שהנאה זה לא מחויב המציאות. זה לשאלה מה אתה רוצה? אתה רוצה לבין שבן אדם שאומר, לא בא לי ליהנות עכשיו, נכון? אותו דבר בכאב. יש נגיד מצבים שבן אדם רוצה שיחאיבו לו. גם נגיד במזוכיזם כזה, אוקיי? אבל גם... אבל אני בכלל לא בכיוון הזה. זאת אומרת, אני אומרת שכשנגיד אני נהנת סתם לדוגמה, מקריאת ספר, ומישהו אחר יגיד לי, מה מעניין לך לקרוא ספר? אני נהנה הכי הרבה מנגיד סתם, עכשיו אני אגיד אוכל, אוקיי? אוקיי. אז לשניהם יש ביטוי שונה של ההנאה שלהם, ואז הם ילכו אחורה, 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 ואולי, אני לא יודעת מה, יבינו למה אחד נהנה מספר ולמה השני נהנה מאוכל. אבל כשכואב לך מכאב פיזי, אתה לא צריך ללכת אחורה, אחורה ואחורה, וכולם, כל האנושות באשר היא... זה לא נכון. חוץ מהחריגים של המזוכיסטים בכלל. אבל זה לא רק הם, אני אתן לך דוגמה, נגיד גם, נגיד, בדת, יש את הנושא של כפרת עוונות, שנגיד אתה מבק... נגיד כמו, מה זה יום כיפור, והיא ניתם את נפשותיכם, אתה שמח כשכואב לך. השאלה היא זה, הנושא... בסופו של תהליך, השאלה מה אתה רוצה. הכאב הוא רק טריגר, אה? כן, אבל בסדר, אתה מתמודד פה עם הרצון שלך, לא עם הכאב. אבל אתה אומר, תשאל את עצמך, עכשיו אני בחבל לא מדברת על כפיזי, תשאל את עצמך למה אתה נהנה מ-X ולא מ-Y, ואתה, על אותו דבר אני יכולה לשאול את עצמי, למה כואב לי X ולא Y, אבל כשזה כאב פיזי, כולם, ברור להם, כולם, זה לא נכון. אותו X. לא נכון, לכי ליוגיסטים בהודו וכאלה, הם נהנים שאני כואב להם, הם מנסים שיחאב להם, זה לא נכון. יש, לא, לא, תקשיבי, זה שזה לא מקובל, זה לא אומר זה לא קיים. הם אולי נסים בעולם... להתגבר על זה. מה זה משהו? אבל הוא שמח, הצלחתי להתמודד עם כאב. אבל
אבל העובדה שהם צריכים להתגבר על משהו, אף אחד לא, כאילו... אני אתן לך דוגמה. כן. נגיד שעכשיו את קוראת ספר, ותוך כדי עוקץ אותך יתוש, ואת לא מרגישה את היתוש, זה מפריע לך שכואב לך? לא, כי את לא מודעת לכאב, נכון? אבל כואב לך, אבל את לא מודעת לכאב, נכון? אתן לך דוגמה, נגיד שאת מרים, נגיד שאת... יש... לא ביטוש, ידקרו אותי בסכין... אם לא תרגישי, אם לא תרגישי, זה מה שרציתי להביא את הדוגמה הבאה. נגיד בן אדם נמצא במלחמה, והוא נפצע, והוא לא שם לב שהוא נפצע, זה כואב לו, אפילו מדמם, הוא מפריע לו, לא, הוא לא שם לב לזה. אוקיי, אני אתן לך דוגמה נוספת, נגיד אמא שמרימה את הילד שלה. אמא נגיד שמרימה את הילד שלה, וזה כבד לה, אז, אבל האהבה שלה לילד, איך קוראים לזה, כאילו מכילה בתוכה את הכאב, נכון? כאילו אתה לא מרגיש את הכאב. נגיד לדוגמה שיש עכשיו נגיד שריפה, לא, בואי תתבונני בזה, נגיד שיש שריפה, ואז אתה פתאום יש לך הרבה כוחות. מה זה הרבה כוחות האלה? אתה פתאום יכול להתמודד עם כאב, אתה פתאום יכול להרים דבר מאוד כבד, זה כואב לך בגוף. אבל הרצון שלך להרים את הדלת או את הרכב הוא כל כך חזק, שאתה כל כך נמצא בו, שאתה לא מרגיש את הכאב של הגוף שלך כואב. מה שאני בעצם טוען זה מאוד פשוט, יש תודעה. את זה ישות מודעת לעצמה, שאת אומרת אני. על התודעה הזאת, על האני הזה, מולבש עכשיו רצונות. רצון לחיות, רצון לשרוד, רצון להתפתח, לכבוד, להיות בריא. כל שם רצונות. והלוגיקה היא שכאשר, עכשיו איך באים הרצונות זה שאלה אחרת, למה באים, זה, אבל בעיקרון כאשר הרצונות האלה מתמלאים, טוב לך, שהם לא מתמלאים רע לך. וזהו, זה הרעיון. זאת אומרת, מצד אמת אין הבדל בין כאב פיזי לכאב... כן, עכשיו אני רוצה להסביר משהו מסוים. כן, עכשיו אני רוצה להסביר משהו. לאיפה מוביל התהליך של השאלה למה? נגיד שאדם כואב לו הראש, ואומר לו, אם תשאל למה כואב לך הראש ותבין, לא יהיה לך בן איזשהו כואב לך הראש. איך זה יכול להיות? הנושא הוא פשוט. אם הוא מספיק פעמים ישאל למה כואב לי הראש, קודם כל הוא יגיע להבנה שיש משהו, בסוף הוא יבין, כואב לי הראש, כי אני לא רוצה שיחב לי הראש, כי אני לא רוצה שיחב לי, אוקיי? למה אני לא רוצה שיחב לי? כי יש משהו בתוכי שיוצר לי את הרצון הזה. משהו בתוכך גורם לך לא לרצות את הכאב. נכון? אנחנו מסכימים? מה גורם לך לא לרצות את הכאב? משהו בתוכך. תתחיל לחפור פנימה, בסופו של דבר תגלה שיש ישות אחרת, כאילו יש מציאות, ישות, איך שתקרא לאלוהים, מה שבא לך, שהיא יוצרת את הרצון שלי. קודם כל, אתה כבר מבין שהרצון של התודעה שלך, שלא יהיה כאב לגוף שלך, זה לא רצון שלך, זה רצון שמישהו מלביש דרכך. אוקיי? אוקיי. זה הדבר ראשון. דבר ראשון, אתה מבין שהרצון הוא לא שלך, זה לא אני רוצה, יש ישות. שיוצרת אותי, שיוצרת את הרצון שלי, שיוצרת את הכאב שלי, והיא עושה ביניהם אינטראקציה. אוקיי? עכשיו, כאשר אתה נמצא במצב התודעתי הזה מספיק זמן, אם אתה מתבונן בזה, התודעה של אדם עוברת לשלב הבא, שאז הוא מבין שכשהוא אומר את המילה אני, הוא בכלל מתכוון לישות הראשונה, לצורך העניין אלוהים, המציאות. בסדר, כאילו, אנחנו חלק ממערכת, יש כאילו, כל אחד הוא חלק ויש את השלם. אם אתה מתבונן פנימה, עכשיו, בהתחלה אתה חווה את עצמך כאני. אם אתה מתבונן פנימה, אז אתה כאילו מבין שאתה חלק ממשהו אחר, שזה כמו היד הזאת, היא גם יד והיא גם אליעד. שתיים, גם, מה זה? זה גם אצבע, אבל גם יד וגם זרוע וגם גוף, נכון? וגם חדר וגם... אותו דבר הבן אדם. בהתחלה הוא חושב אני זה אני, אחר כך הוא מבין שאני, זה נכון שזה גם אני, אבל יש גם אני אחד קולקטיבי, כאילו כל מה שקיים זה אני אחד גדול. ואז מה שקורה אחר כך שזה מתקדם, שאם האדם באמת חופר פנימה למה, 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 אז הוא מגיע למצב שכשהוא אומר את המילה אני, הוא מתכוון למציאות, אוקיי? התהליך התפתחותי מסוים. שלום, שלום. כאשר הוא אומר את המילה אני, הוא מתחבר למציאות, ואז הוא מגיע לנקודה מסוימת, ואז הוא בסופו של תהליך, שלום לכולם. רק אני אסיים לך את המשפט, שיהיה בשביל הרצף. אז הוא בסוף התהליך מגיע לפרספקטיבה מסוימת, שבה הוא חווה את כל הרצונות שבעולם כביטוי של הרצון האישי שלו. כל המציאות בעולם... בואו נתחיל. כן, מאוד פשוט. הבן אדם, בואו נתחיל מההתחלה. הבן אדם כואב לו הראש, בסדר? אדם כואב לו הראש כאב פיזי. עוד אחד אבים יורידו את זה, יכול לשבת עוד אחד. להוריד את זה? כן, להוריד את זה, אז פעם יכול לשבת עוד מישהו. שלום, שלום.
את איתי? אנחנו עכשיו מסבירים לגבי נושא של התמודדות עם כאבים פיזיים. האם יש הבדל בין כאבים פיזיים לכאבים תודעתיים? את שמעת אותי? אז אנחנו מסבירים עכשיו לגבי נושא של התמודדות עם כאבים פיזיים. האם יש הבדל בין התמודדות עם כאב פיזי להתמודדות עם דיכאון או עם חוסר מצב רוח? מה שבעצם ניסיתי להסביר זה שאין הבדל, ועכשיו אני אסביר למה אין הבדל. אז הנושא הוא פשוט. מה שהגענו זה שכל דבר באתר אמרתי, תחקור למה, למה, למה כואב לך, למה פה, למה שם. עכשיו השאלה נשאלת היא, בנם שנגיד חותכים אותו עם סכין, מתעללים בו, אז אני אומר לו, אם מספיק פעם תשאל למה, אז לא יפריע לך שמתעללים בך. עכשיו השאלה, איך זה יכול להיות? כאילו, מה קשור? נכון? זאת הגדרת השאלה. אז קודם כל הגענו להבנה שהסיבה שרע לבן אדם כאשר כואב לו פיזי, זה לא בגלל שכואב לו פיזי, אלא בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו פיזי. זה מאוד פשוט להבין את זה, נכון? הלוגיקה פשוטה. אדם כואב לו הראש, רע לו, לא בגלל שכואב לו ראש, בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו הראש. זה לא מורכב כל כך. עכשיו בעצם מה שאמרתי זה כזה דבר. אם בן אדם ישאל למה אני לא רוצה שיכאב לי הראש, שזה בעצם שאלת המפתח, למה אני לא רוצה את זה? מה כל כך רע לי? אז כואב לי, אז מה קרה? זה שכולם מבינים שהם לא רוצים כאב, אז מה? ולמה אני לא רוצה? מה אכפת לי מכולם? למה הקיר לא אכפת לו ולי אכפת? למה? מאיפה זה בא? ואז אם האדם מתבונן, אז הוא בעצם מבין שאיך זה עובד, שיש תודעה, שזה האדם עצמו בעצם התודעה שלו, שאומרת אני חושב, אני רוצה, אני מבין וכו' וכו', ולתודעה הזאת יש רצון, שלא רוצה להרגיש כאב, כאילו, אני מפרק את זה לגורמים, כאילו, שבאדם כואב לראש, יש פה, זה לא סתם מישהו כואב לראש, יש פה משהו, תהליך. יש ישות שהיא מודעת לעצמה, שיש לה רצון שלא יהיה לה כאב ראש, שיש לה מודעות לכך שיש לה כאב ראש, ואז ההתנגשות בין המצב של הכאב ראש לרצון שלא יהיה כאב ראש, הוא בעצם יוצר את הרע. זה הגדרת הרע במילון. רע זה התנגשות הרצון. אתה רוצה ויש מציאות וזה נוגד, אז זה הרע. אנחנו מסכימים על זה בעיקרון? ואיך אנחנו מתקדמים מכאן? אז הלוגיקה היא מאוד פשוטה. רגע, זה כמובן מורכב, זה כמובן תהליך להבין אותה, אבל הלוגיקה כשעצמה היא פשוטה. בן אדם שואל את עצמו, למה אני לא רוצה שיכאב לי הראש? אוקיי? ואו כל רצון אחר. ובסופו של תהליך הוא מגיע להבנה, שהסיבה שהוא לא רוצה שיכאב לו הראש, כן. אבל זה שרוב האנשים שאני מכיר, ימצאו את התשובה מהר מאוד, ולמה אני לא רוצה שיכאב לי הראש? כי זה לא נוח לי, וזהו, וזה נסגר, וזה... בוא נתקדם. ולמה אני לא רוצה שיהיה לי נוח? לא משנה, זה אותו דבר. כי לא נוח לי, כי כואב לי, כי אכלו לי, כי שתו לי, אבל למה אני לא רוצה את זה שיהיה לי... למה אני רוצה שיהיה לי נוח? כי זה מפריע לי לסבור המחלות. אבל למה אני רוצה שלא יפריע לי? כי זה עוצר אותי. אז מה? זה עוצר אותך, מה הבעיה? אבל יש לי תוכניות. אבל אז מה? זה שינו לך את התוכניות, מה קרה? לא, אני מדבר ברצינות, אני לא צוחק איתך. אדם עכשיו נגיד רוצה ללכת ברחוב, אוקיי, לחתונה, בדרך בא נכנס ברכב, אז פצע אותו. אוקיי, הוא סובל, כואב לו וכו' וכו'. בסדר, שינו לך את התוכניות, מה הבעיה? יש לי מחויבויות. מחויבויות, שינו לך את המחויבויות. אז מה התשובה? לאן אני אמור להגיד? אז התשובה בסופו... אז קודם כל בשלב הראשון אתה מבין שהרצון שלך הוא לא בשליטתך. הוא לא בשליטתך. זה שלב א'. זה אני כבר מסכים איתך. זה אני כבר מסכים. אתה מסכים איתי. כמה אנשים באמת מסכימים עם זה. בן אדם שאומר, אני רוצה משהו, והאם באמת בן אדם מבין שזה לא הוא רוצה, שזה משהו שגורם לא לרצות, זה לא, כי זה אומר שאין לך בחירה חופשית. זה לא דבר קטן. אבל תבין שאם מישהו מקלל אותך ואתה כועס עליו, אז זה גם טיפשי, כי הוא גם אין לו בחירה חופשית. תבין, זה לא, לא, תבין? לא, כי אם אתה באמת מבין שהרצון שלך לא בשליטתך, אז אף אחד הרצון שלו בשליטתו. אז אתה לא יכול להאשים את היטלר. אתה לא יכול לתת קרדיט למישהו שמציל אנשים, כי זה לא בשביל, זה רובוטים, מה ההבדל? אני זה לא בעיה, אני הלכתי לכיוון אחר, לא, אז אני הולך לכיוון הזה, שתבין. עד כאן אני מסכים לחלוטין.